ושוב, דירת הקבע של ריקלין, הטוויטר, ציוץ של אלירן טל, כתבנו, הר הבית סגור לתקופה הקרובה במערכת הביטחון, בגיבוי המערכת הפוליטית. הוחלט להגביל את כניסת המתפלל למתחם הר הבית, והפעם לא רק עד אחרי פסח, אלא לתקופה של 3 חודשים. מי שהכי מתעצבן מזה, הוא ידבר ראשון. לא, זה ליהודים, רק קודם כל בוא נבהיר שזה יהודים, אבל זה בדיוק מתחבר למשהו, כל דבר בזמנו, לאט לאט, גאולה וחירות זה בא, אבל זה מקומם. מרמת הדמוקרטיה והזכות, חופש הפולחן, ועד רמת הפחדנות. סידרתי את העניבה. ממשלה של שמאלנים. נכון. ממשלה של שמאלנים. להר הבית, מקום קודשנו, להר המוריה. ייתנו לישמעאלים ממך שמם וזכרם לעלות, ואנחנו לא נעלה. מה אומר על כך דוברו של ראש הממשלה, ביבי נתניהו? לא, התכוונתי לאני, לא אליך. חבר'ה, אני אומר, כל מה שיכול לגרום פיצוץ, עדיף לי למנוע אותו. אני מסכים עם איתמר, אני חושב שיש פה בעיה, אני חושב שזה לא בסדר, שאנשים לא יכולים להגיע למקומות שהם רוצים להגיע אליהם, מקומות קדושים, אני חושב שזה צריך לעשות תוך כדי הסדר. אני חושב שיטיבו כולם אם ירגיעו את העניינים, וכולם יוכלו להגיע לכל מקום במדינת ישראל, זו הדעה שלי. כן, שימה. בעיניי זו תפיסה בעייתית ומעוותת, באמת השולט בהר, השולט בארץ ישראל, מי שמוותר על זה כחלק, נכון שצפויים עכשיו, נכון שצפויים... שהוואקף שולט במדינת ישראל? נכון, לא, פשוט כל הצבא, לא, פשוט כל הצבא נמצא ליד גבול עזה, אז לא רוצים לפתוח עוד חזית. נכון שצפויים עכשיו בחודשים הקרובים הרבה אירועים, יום האדמה והנכבה והעברת השגרירות והחלטה של טראמפ והרמדאן בסופו של כל זה, ויחד עם כל האירועים... והנאום של אישיות חשובה בטקס בית המסורת. נכון, ועם כל האירועים החשובים האלה, הר הבית זה הלב הפועם של העם היהודי, גם אם הוא זמנית, נשלט על ידי אנשים אחרים. ולכן זה מצב.